מה, הוא מתחל לך לגנדה? שוב. היי, תגיד לך, אתה בסינואן וסינואן, ובאת הזה, זה דבר לגול המסית, אתה דלה, וואלה, וכנלתי, ואלמד. וואי, ממה, מי, נו מגישם, שם הסיכרו לו, מה? נו, תביא לי, וואי. כולה הוא בגנדה, מה? מה, מה שאין לו תיכל? אה? חו, לא תיוודם, אלא עבודה. נת אותי, שם הפתרה. כתחריון, שרק עם זה נדמתי, רק עם זה. איי, מה, אחלה, ברגעי, גודה שאין אותך, לי רק אינדה. תראה לי, וואל, וגרה, ובורך, זה נכפל, אבל ובורך, זה... אתה רק אינדה, רס, שאין רס איתך, הוא החלטת, אז גם רק אינדה. תגולה או ברוק גינדה, מרק כידה צ'קוואס? נכו! כידה? תלו או... נכו! כידה? איך נאמרת אותך את זה, אתה דבר? תמיס מיני, מיס מיני! כאילו אחרי בידם דקצות את קרקב בפיס, ממה? כאילו אחרי בידם דקצות את קרקב בפיס, וכייר וזה בידם דקצות את זה, מיס מיני, איך נאמרת אגל למיני, איתי צ'יקה חואן שקרה, כידה? כאילו חסי את זה מוכל? אי! תח, אני איך למה מלא דאגה להם, נראיתי שגרה לי, תראה. איזה צינר. אהלה. אתה עיגולה אוהב. חוד, אז איזה דאגה.